בוקר טוב חברים שלי, מה שלומכם? כאן שרון מלכה. ביום ראשון זה קורה, מסיבת הסיום של ארגון אהבה, ארגון הנכים בישראל המיוחד. וגם אני אהיה שם. הולך להיות מטורף, כמו בכל שנה. קבלת פנים ססגונית, הופעות מטורפות, מלא מלא אומני ילדים וסלב. מתנפחים, בריכות, משחקים, תחרויות, הפתעות, הרבה הרבה כיף, מחירה פומבית, אנחנו הולכים למכור מלא מלא דברים שווים מאוד. והכל תרומה לעמותה, לעמותת אהבה. בשביל הילדים המגניבים האלה, המקסימים האלה, אנחנו כאן בשבילכם. ביום ראשון אני רוצה לספר לכם שאני הולך על אתגר האלף. אני הולך לגייס 1,000 שקלים ביום אחד, למען עמותת אהבה. אני מקווה שתעזרו לי, אה? אז מה זה עמותת אהבה? דפנה, אלייך. זה ארגון שתומך במשפחות עם ילדים מכל סוגי הנכויות. לעשות להם כיף בחיים, אנחנו עובדים על כל מיני פעילויות, עושים קצת חקיקה בכנסת בשביל לשנות. אני חושב שדפנה הסבירה לכם מה זה ארגון אהבה, וכמה אנחנו נותנים למען הילדים האלה. אני רוצה שתעזרו לי להשיג את 1,000 שקלים. תיזהרו אם לא. תיזהרו אם לא. חסר לכם. אז אם אתם רוצים להיות גם חברים שלי בערוץ היוטיוב, אתם מוזמנים לעשות להצטרף מנוי, סאבסקרייב, למטה, ממש למטה, ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון.